מה שבולט מבחינת פתח תקווה זה שני שחקנים שהם מאוד דומיננטיים. השחקן הדומיננטי הראשון זה רן בן שמעון בקו האחורי, מי שיוצא מהרכב יורם קשה לו לחזור להרכב. אם אנחנו משחקים על כדרכו, אברהם גנף לא משנה מאום מבחינת המערך, כאשר השלו נסה להגיע אל הכדור הזה וגם מצליח יפה מאוד. זוטה אותס ובדיר וזוטה אותס ועוד אחד וזה שער של יוסי בניון ב-1-0 למטבי חיפה. לא הצליחו, הוא לא הצליח לעצור אותה. בואו נראה את זה, בניון עם כדור העקב הזה, זוטה אותס מציע למסור והכדור הראשון נבעט על ידי בדיר ועכשיו עוד אחד שזו דאוטס, ומכאן הדרך קצרה. השעה של מכבי חיפה התחיל בענת כדור נהדרת כאשר בן היום בנגיעה אחת עם הכב משנה את כל מסלול המשחק. כאשר הכדור מגיע כאן לבדיר יש לו שתי אופציות, הוא מעמד על בעיטה, רד כהן כפי שציינת פעם אחת עודף לא מספיק טוב, פעם שנייה חוסר מזל, וכאן בן היום אולן! חוסר עם הקרן ועכשיו זה נכנס נבס השני בכדור קרן קטסטרופלי על חרזי, נכנס חזק מאוד על המגן שלו וכובש, זהו שער מספר 3 לאלון חרזי שכבש גם נגד באר שבע וגם נגד מכבי תל אביב. הכניסה של חרזי טובה מאוד, תוך כדי תקופה הוא נכנס פנימה, הוא נצל את השמירה לקויה, זה השער השלישי של חרזי בראשו, את שלושת השדה, זה שייך לשנו הגול הזה, מסירה יפה מאוד לבדיר, בדיר רואה מאחור את בניון, הוא מרגיש את בניון, בניון חופשי, משוחרר ומאושר. כפי שאמרת, בישה ז'אנו, ברגע שהוא עובר את רבא, הוא מפנה לעצמו את כל השטח, הוא מרים את הראש, רואה את הכניסה הנהדרת של בדיר, פה בלי לצורך, בנגיע אחת, בניון מגיע חופשי לחלוטין, 3-0, המשחק הזה גמור. אולי העונה מורה במידה רבה. אני מסכים איתך, אני מסכים איתך. הלך כדורגל יפה מאוד של בדיר כאן, ובן היון מספיק שקט ורגוע כדי לתת את הכדור הזה לכיוון הנכון. צמד ראשון העונה ליוסי בן היון וחיפה 3-0. חיפה הנה עוד אחד, איזה גול בדיר. בבקשה, ג'ובאני רוסו ווליד בדיר, ההוא מרים לו, זה שם את הראש, ותאמינו לי, מי שמכיר את בדיר שיודע שיש לו חתיכת ראש, חביבי, איזו כניסה לכדור, איזה טיל, אי אפשר לעשות כדור כזה, זה יותר חזק מבעיטה. תראה, יוסי רוזן עוזב אותו, הוא נכנס כמו גרזן, תראה, יוסי חזק מבעיטה, הכדור נכנס כל כך חד, מכבי חיפה, כל בקלות, קצת השעה הרביעי שלה, קבוצה שסופגת שני שערים. סוף קבעו שבסביליה, אני רוצה להזכיר לך שז'אנו. ז'אנו. כן, חמש. ברגע האחרון. והליכה. במשחק אופייני של מכבי חיפה, אנחנו מתרגלים ככה לחמישיות שלה.